היי, שלום לכולם, אני עדי, אני פסיכולוגית במרכז הלאומי לחקר אוטיזם, והיום אני אדבר איתכם על סדר יום. סדר יום קבוע הוא דבר שמספק לנו ביטחון, ככה אנחנו יודעים מה אנחנו עושים עכשיו ומה נעשה עוד מעט. אצל ילדים ומתבגרים על הרצף האוטיסטי, סדר יום הוא חשוב במיוחד. הוא מספק להם ביטחון ויציבות, ולעומת זאת מצבים של חריגה משגרה, מכניסים אותם ללחץ וחרדה. תכנון סדר היום הוא דבר שרלוונטי לכל בני הבית. שווה לשתף אותם בו ולחשוב ביחד מה מתאים ומה פחות, בשביל שתוכלו לעמוד בו בצורה קבועה. ההמלצות באופן כללי הם לקום בשעות סדירות בבוקר, לסגל לעצמכם רוטינת בוקר קבועה, שטיפת פנים, צחצוח שיניים, התלבשות. מומלץ להגדיר מראש שעות פעילות, שעות ארוחות ושעות מנוחה, בהתאם לצרכים של הילד ושל ההורים שלו. בנוסף, מומלץ לצמצם חשיפה למסכים במהלך היום, ולעודד את הילד לפעילות משותפת ומשחק. אפשר להגדיר טווחי שעות שבהם ניתן לצפות בסרטונים, לשחק בטלפון או בטאבלט, וגם לדבר בשיחות וידאו עם בני משפחה למשל. אבל באמת לצמצם כמה שניתן. חשוב להכין גם פעילויות שהילד יכול לעשות לבד בצורה עצמאית. למקרים שבהם ההורים עסוקים, למשל מכינים אוכל, מנקים או עובדים מהבית. זה יכול להיות למשל דף צביעה או ספר בהתאם לרמת התפקוד והיכולות של הילד. אנחנו ננסה לעמוד בטווחי השעות שהגדרנו כמה שניתן, אבל גם ניקח בחשבון שבכל סדר יום יש גם חריגות מסדר היום, וננסה להתמודד איתם בצורה הכי מיטבית שנוכל. כדי להקל על ההתמודדות של הילד עם חריגות מהשגרה, מומלץ להכין אותו מראש שלהן. ההכנה צריכה להיעשות בשפה מותאמת, ובשילוב עם עזרים ויזואליים ומוחשיים עד כמה שניתן. זה יכול להיות ציורים, תמונות, סיפור. יכול להיות שהשינוי עדיין ייצור קושי מסוים אצל הילד, אבל יכול להיות שפחות ממצב בו לא היינו מכינים את הילד לשינוי. לסיום, אני אראה לכם כלי מצוין, בו אפשר להשתמש במסגרת הסבר לילד על סדר היום או על חריגות מהשגרה. זה לוח התארגנות. אלה תמונות או ציורים שמראים לילד איזה פעילויות יתרחשו במהלך היום ובאיזה סדר. אפשר לעשות בו שימוש בתחילת היום, לאורך היום ובמעברים בין פעילויות. אפשר לחלק את השימוש בו למקטעים לפי זמנים שונים ביום. למשל, נסביר בליווי הצבעה על המקום הרלוונטי בלוח. במקרה זה, למשל, שעות אחר צהריים. עכשיו סיימנו לצפות בטלוויזיה ונלך לשחק בצעצועים. אחר כך נעשה יצירה על הדף, ואז נשחק יחד בכדור. אני מדגישה שזו רק דוגמה שלאו דווקא מתאימה לכולם, אבל תוכלו לקחת ממנה את מה שנראה לכם מתאים ולהכין משהו משלכם. יש גם דוגמאות נוספות באינטרנט, ואני אצרף כתובת לדוגמה בתיאור הסרטון למטה, שתוכלו להיעזר בה. אני מאחלת לכולם המון בהצלחה. להתראות.